בסייע דשמע רוצה לומר לכם משהו על צדיק יסוד עולם, שכל הארץ והעולם כולו אוהב אותו, והוא הצדיק רבי ישראל אבוחצירא, המכונה סידנא בבא סאלי. אפשר לומר עליו דברים נפלאים ועצומים מבוקר ועד ערב, על אהבת ישראל עצומה שהייתה לו. סיגופים ופרישות מכל חיי העולם הזה, בעל אותות ומופתים למעלה מכל שכל ודמיון של בן אנוש בדורנו זה. אבל יש סיפור נפלא שראיתי, שיחזק אותנו בסייע דשמע בנקודה חשובה מאוד אצלנו ביהדות. זה נקרא אמונת חכמים. אם אנחנו נבין מה הכוח העצום של אמונת חכמים ומה חבוי שם, נראה תמיד ניסים ופלאות בכל מעשה ידינו. כי האמונה הפשוטה בחכם ובשם יתברך זה שלמות היהודי. ויאמינו בשם ובמשה עבדו. מסופר על רבי ישראל אבוחצירא עליו השלום, מעשה שקרה לפני הרבה שנים, 40-50 שנה אני מעריך לערך לפחות, שרבי ישראל אבוחצירא הגיע לארץ ישראל כמה פעמים, עוד לא קבע את מקומו ממש. היה מנהגו של הצדיק הזה שכשהוא מגיע לארץ, היה לוקח איתו ממש חופן שלם של מטבעות ומחלק אותם לעניים. איש חסד עצום. באחד המקומות שהוא דרז היה טבריה. כשגמרת סיפור בעיר טבריה, אמרו לו, תשמע, הרב יכול לבוא גם לצפת. אנשים מחכים בצפת לשמוע את הצדיק. הוא הגיע לעיר צפת, בזמן שדיבר הצדיק דברי תורה, הוא הרגיש שהעיר הזאת תחת מצוקה קשה ביותר. המצוקה הכלכלית בצפת הייתה קשה מאוד. סיים את הדרשה, עשה את הקבלת קהל, בתוך הקבלת קהל קרא לגבאים של צפת. מה קורה בעיר? אמרו לו הרב שעוד ידע מצרות, זה אין לו וזה חסר לו וכו' וכו', והצדיק היה בוכה ובוכה, כי כל כולו אהבה לעם ישראל. עזר לכל מי שיכל. נשאר חופן מטבעות גדול מאוד. אמר, אני רוצה עכשיו לעזור. לאיזה צדיק, לאיזה יהודי שהוא תלמיד חכם, באמת צדיק אמיתי שבאמת צריך את הכסף. יש לכם אחד כזה? הגבאים סתכלו אחד על השני, אמרו, זה תיאור של רפאל. רפאל הכהן, זה השם שלו היה. היה יהודי, לא עליכם, אחים יקרים, שהיה סובל מניוון שרירים קשה ביותר. שהמצב שהולך והחמיר, היה תלמיד חכם עצום. רווק שגם לא התחתן עם אף אחת. וכך היהודי הזה, מדחי לדחי, היה חי בעיר צפת, בעיר העתיקה, בבית שהוא לא בית. בקתה מעץ, כמו בתקופה שלפני 100 שנה. סיפור אמיתי. בבא סאלי שמע את הדברים, כאב ליבו מאוד, ואמר בבא סאלי שרוצה שיביאו אותו לפה לקבלת קהל. אמרו לו, הרב, הוא כבר מזמן לא הולך. למעלה מ-15 שנים היהודי הזה לא מהלך, לא על הרגליים, לא עליכם, בקושי מזיז ידיים וצוואר, ניוון שרירים, דלקת בכל המפרקים. המצב אצלו קשה ביותר. הוא למעלה מגיל 60. הצדיק שמע, אמר, אני רוצה לבוא אצלי. הרב, לא כדאי וכולי. הרב אמר לו, אני רוצה לבוא. המקום מלוכלך, אני רוצה לבוא. לקחו את רבי ישראל אבוחצירא הצדיק לאותו מקום, לאותה בקתה שרוחה בעיר צפת. בבא סאלי עלה השלום נכנס. מי היה שם? אותו יהודי, רבי רפאל הכהן הצדיק, שהכל כולו מסובל בייסורים. נכנס בבא סאלי ולקח חופן גדול מאוד של מטבעות. סכום גדול, תגידו היום כמו איזה, אני לא יודע, זה 200,000 שקל. בסכומים של פעם. שם את הסכום ואמר לו, תשמע, זה בשבילך. לרפואה, לישועה, לברכה, להכל. אמר לו, רק רגע מכילה הרב, אם זכיתי כבר שהצדיק סידנא בבא סאלי יבוא פה במחיצתי, אני רוצה לבקש ברכה מהרב. אמר לו, תבקש מה תרצה, נברך אותך בזכות האבות הקדושים שלי. אמר לו, תשמע הרב, אני רוצה שתברך אותי 3 ברכות. אמר לו, כן, מה כבודו רוצה? אמר לו, דבר ראשון אני רוצה שתברך אותי שאני אבריא ואני אלך על הרגליים. זה הדבר הראשון. דבר שני רוצה שתברך אותי הרב, שאני אכיר זיווג, שיהיה לי אישה. היהודי למעלה מגיל 60. דבר שלישי, כבוד הרב, אני רוצה בנים. בבא סאלי נעצר, לא בירך. אמר לו, מה למה הרב לא מברך? אמר לו, אתה שומע, אתה מבקש. אתה למעלה מ-20 שנה לא יכול להזיז רגל לעמוד. אתה מבקש פשוט ברכות של תחיית המתים. אמר לסידנא בבא סאלי, כבוד הרב, תדע, אני מאמין בך. אני מאמין שאתה צדיק יסוד עולם. אני מאמין בחכמי ישראל שכשיוצא דיבור מהחכם, זה מגיע ישירות לכיסא הכבוד. אני מאמין בניסים. הרב יברך, אני אענה אמן. סידנא בבא סאלי הצדיק והענב, עצם את עיניו הקדושות ובירך בזכות אבות. על מה? על רפואה, על זיווג ועל בנים. נגמרה הפגישה, סידנא בבא סאלי הלך. עברו שנים. כמה שנים עברו? 7 שנים מאותו מעשה. בבא סאלי כבר הספיק להיות במרוקו בשאר מקומות ולחזור בסיבוב, הגיע שוב פעם בבא סאלי לעיר צפת. ושם הוא דרש בבית כנסת הגדול דברי תורה. כשנגמרו הדברי תורה הוא שאל את אחד הגבאים, תגידו לי, רפאל הכהן, אותו יהודי, מה קורה איתו? אמרו לו, הרב לא יודע? אמר להם, אני לא יודע כלום. אמרו לו, הרב, תיכנס לאוטו, ניקח את הרב, נראה לרב משהו. הם לוקחים אותו לאיזה שכונה שמה, כנראה שכונה של עשירים, מקום יפה מאוד, מקום כמו הר כזה גבוה בעיר צפת. מכנים את האוטו, מורידים את הרב,
רואים איזה בית שמתפרס לצדדים, נפתח על הדלת, הרבה בסלאל נכנס, הוא רואה יהודי שנמצא עם הגב אליו, לכיוון חלון שפונה לכל העיר צפת העתיקה, עם סטנדר וגמרה פתוחה. ובסלאל עומד מאחורה ושואל, שלום, אפשר להיכנס? היהודי מסתובב, את מי רואה? את רבי רפאל הכהן. עומד על רגליו, הוא היה בגיל 60 כשהרב ראה אותו, היה נראה כבן 90. היום הוא בן 67, נראה כבן 45-50. בבסל הזדעזע, אמר לו, מה? אתה עומד? אמר לו, הרב, תדע, מהברכה של כבודו שבירך, ראיתי ניסים ופלאות. הגיעה יהודיה, חצי שנה לאחר מכן לעיר צפת. יהודיה אמריקאית גרושה, שבאה לעיר צפת עם הרבה מאוד כסף, ובאה ועזרה בבית חולים של העיר צפת. הביאו אותה אליי. היא ראתה אותי, כאב לה מאוד על המקרה, הביאה רופאים מחוץ על הארץ שעסקו בי ברפואות למעלה משנתיים. נתרפאתי ברגליים ובכל האיברים כמו שהרב רואה. אחרי שנתיים היהודיה הזאת נקשרה בי מאוד. אמרה לי, תשמע, תתחתן איתי. אמרתי, בהכרת הטוב ודאי הייתי מתחתן איתך. אבל את גרושה ואני כהן. אני לא יכול להתחתן איתך, אבל יש לך בת שיותר צעירה ממך. הייתי רוצה להתחתן איתה. הבלתי יאמן, אחי בקרים. היא הזדעזע, איך אתה אומר דבר כזה? היא בת 30 ומשהו, אתה בן כך וכך. אולי נשאל את פי העלמה, מה היא אומרת? קיצורו של עניין, הדברים נעשו. הם יצאו לכמה פגישות, והבלתי יאמן קרה. הוא התחתן איתה. אמר לו הרב, וזה לא סוף סיום המעשה. כי הרב ברך אותי בשלוש ברכות, אני רוצה להראות משהו לרב. הוא קרא את השם שרה, נפתחה הדלת, יצאה אישה שזאת אשתו, עם שני ילדים קטנים. בבסלי ראה את הדברים ופרץ בדמעות. אמר, תדע לך, שהכוח של האמונת חכמים שלך היה בברכות שבירכתי, זה מה שפעל. בדור שלנו, שהוא דור קשה מאוד ואפל מאוד, עם הרבה לשון הרע והרבה דברים לא טובים, המבין יבין. כדאי מאוד מאוד אחים יקרים להתחזק באמונת חכמים. לא רק לאהוב את הצדיקים שנפטרו, אלא גם לאהוב את הצדיקים שחיים. אלו שאותינו את הדרך, שמנתבים ומיישרים את האורחות חיים שלנו. יהי רצון שנזכה להתבשר בשורות טובות וישועות בזכות הצדיק סידנא בבא סאלי.